שלום לכולם, לכל הצופים בבית. איזה יופי לחזור שוב. אנחנו נמשיך במיני סדרה. דיברנו כוחות הנפש שבאדם. דיברנו כוח שנקרא כוח צפרדע, כוח של מסירות נפש, זיהוי האמת המוחלטת, דבקות באמת המוחלטת. דיברנו גם כוח שנקרא כוח התנין, אותו כוח שבא לשכנע אותך שאתה צריך מה שאתה לא צריך. בא למכור לך את האמת כשקר, בא למכור לך את השקר כאמת, כוח התנין. ורבא בר בר חנה שמספר את הסיפור הבדיוני הזה על כל מיני כוחות נפש שבאדם, נזכיר את הצפרדע שהיא גדולה בגודל של 60 בתים, עיר של 60 בתים, זאת אומרת משהו מפלצתי, בומבסטי, שהתנין בעצם בלה אותה. איך? אם אנחנו לא בפוקוס על האמת המוחלטת, כל הזמן יהיה עם היד על הדופק, התנין בולע. ואז הוא אומר, אתם יודעים מה? יש כוח שיכול לנטרל את כוח התנין. כוח שנקרא כוח עורב. לפני שנגיע לכוח עורב, הייתי רוצה קצת ספר סיפור, להדגין מה זה בעצם אותו תנין, מה הוא עושה לנו. הסיפור הזה מסופר על איזה יהודי אחד. יהודי פשוט, פשוט, היה מתעסק לעבודתו, לפרנסתו. כשהיה ככה עושה הובלות, מה שנקרא פנוי להובלות. זה לא היה לו כמו היום מסעיות, אבל סוס, שני סוסים, עגלה, רתומה, והיה נוסע ממקום למקום, עושה הובלות, מעביר מפה, מעביר לשם. לפעמים היה יוצא מביתו לימים שלמים, לפעמים לשבועות שלמים. כי אתם יודעים, היה נוסע ממקום למקום, מיישוב ליישוב, המרחקים היו גדולים מאוד מאוד. ואם הייתה מזדמנת לו איזו עבודה באיזה מקום, אז נו, יום, יומיים, שלושה ימים של עבודה, להעביר בית, להעביר משרד, להעביר סחורות, פירות, ירקות. ככה היהודי הזה היה מתפרנס. מה היה קורה? בלילה כשהוא היה ככה יושב על עגלתו, לפעמים היה נרדם, היה עייף מהעבודה, אז היה נרדם. הסוסים, היהודים, הולכים לבד, הולכים, לא שהם מכירים את הדרך, אבל היו הולכים עד לאן, עד שהיו מגיעים לאיזה צומת. היו מגיעים לצומת, צומת T, להצטלבות, עומדים, לא זזים. עד מתי? עד שהיהודי העגלון היה מתעורר, שם לב שהכרכרה לא נוסעת, העגלה לא הולכת, היה מתעורר, מסתכל איפה הוא נמצא, ימינה, שמאלה, ישר, מכוון וחוזר לשאול. הסוסים והעגלון היה ביניהם קשר הדדי של אתה מנווט, אני עוצר כשאני מגיע למקום שאני לא יודע. וקרה מקרה, מה המקרה היה? יום אחד, אותו עגלון, אותו יהודי פשוט, נרדם, והשינה שלו הייתה כל כך עמוקה. הגיעו הסוסים לאיזה צומת, אמצע לילה, אחד בלילה, מחכים, נו, מתי הוא יקום, מתי יתעורר? 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, שעה. הוא לא קם, החליטו לקחת מה שנקרא את ההחלטה בעצמם, ימינה. פנו הסוסים ימינה, והעגלון יושב. המשיכו עוד שעה, שעה ומשהו, הגיעו לעוד מצומת, הוא לא מתעורר, לקחו שמאלה, ומשם ימינה, ומשם ישר, ואחרי זה שמאלה, והעגלון יושב. וככה הם הולכים להם שעות בדרכים, שעות. והנה, לאחר כמה שעות, איי איי איי, פתאום מתעורר לו העגלון. מסתכל, איפה הוא נמצא? נוצר את הסוסים לראות איפה הוא נמצא, הוא לא מכיר את האזור. הוא מסתכל על שעונו, והשעון מורה על 8:30 בבוקר. חושך בחוץ. השעון הזה שקיבלתי בחתונה לפני 40 שנה, מה קרה לו פתאום? 8:30 בבוקר. טוב, כנראה שהוא עמד מהלילה. מה, אבל אני ישן כל כך הרבה שעות? מ8:30. טוב. חושך, הוא לא רואה שום דבר, והסוסים ממשיכים בדרך. הוא מנסה למצוא מישהו, בן אדם, רוח חיים, בית, כלום. והסוסים ממשיכים שעות, והשעון מורה כבר על 11:20 בצהריים. השעון עובד, אבל חושך. מתי תצא השמש? שעה 2, שעה 3, שעה 4, הסוסים ממשיכים שעות. אוי לי ואבוי לי. התחיל להבין אותו עגלון שהוא נקלע למקום שהחזרה ממנו מאוד מאוד קשה. רק לא זה, הרי החושך. הרי החושך שכף רגל אדם לא דרכה שם. השמש לא זורחת שם, לא זורחת. איך אני, ואיפה אני אחזור הביתה? מי יציל אותי? הוא התחיל להבין שזהו, פה הוא יסיים את חייו. בבדידות, אף אחד לא ידע עליו. לא אשתו, לא הילדים. הוא בטח ימות ברעב. הוא בטח אפילו מי יקבור אותו בקבר ישראל. מה לגבי קדיש? הוא התחיל לקונן על מצבו. היי, לאן הגעתי? והשעון עובד. והוא רואה כבר שכבר חלפו להם כמעט 24 שעות, והוא בדרכים והוא בחושך. אכן, נודע הדבר. הוא הגיע להרי החושך.
מחפש משהו. הנה לפתע, שם מרחוק רואה איזה ניצוץ של אור. נו, אם יש ניצוץ של אור, אולי זה בית, אולי יש שם אנשים. הוא מצליף בסוסיו והם דוהרים לכיוון אותו ניצוץ של אור. הוא מגיע ככה כמה עשרות מטרים לפני הזה, והוא יורד מהעגלה שלו. בשקט בשקט הוא מסתתר ככה בין העצים, בין הצמחים. הוא מסתכל ורואה קבוצה של אנשים יושבים ככה על מדורה, אוכלים ושותים ונחים, מה שנקרא. חושך, אין אור שם. יש לו ברירה. מה הוא יעשה? לברוח? לאן תברח? אולי להציג את עצמו בפני האנשים? אולי יצילו אותי? הוא נכנס לתוך הקבוצה של האנשים, אומר להם, תעשו טובה, אני הלכתי לאיבוד, אני לא יודע מאיפה נמצא, תעשו טובה, אני לא יודע. אמרו לו, מה, אתה לא יודע שהגעת לירח חושך? אתה לא יודע, פה השמש אף פעם לא זורחת? לחזור בחזרה הביתה אתה רוצה? אין בעיה, נוכל להדריך אותך בחזרה. אבל תשמע, אנחנו רואים שאתה אדם מיוחד. רואים שאתה, מה אתה מתעסק לעבודה שלך? אומר להם, אני עושה הובלות. אומר לו, תשמע, יש לנו הצעה טובה בשבילך. בוא תישאר אצלנו כאן, במקום הזה. תרוויח כסף, תוכל לחסוך הרבה מאוד כסף. ותחזור מתי שתרצה לחזור הביתה, להשתך לילדים. אנחנו נראה לך את הדרך לחזור, אל תדאג. בוא איתנו. אומר אותו עגלון, מה אתם מציעים לי? יש לכם משהו טוב בשבילי? יש איזו הצעה טובה? אומר לו, חבל לך על הזמן. אתה תוכל להיות מיליונר אצלנו. בוא רק תראה מה מציעים לך. הוא עולה שוב על עגלתו והם מוליכים אותו לכיוון העיר שם, העיר של אותם אנשים. אבל כיוון שבערו חשך אין זורחת השמש, מה הקדוש ברוך הוא עשה? מה הדבר הכי נצרך בחושך, רבותיי? מה? נרות. נרות, זה הכי נצרך. אין אור. מי שיש לו נר, וואה, כמה הוא שומר על הנר. יכול להדליק מאוד. זאת אומרת, שעווה זה הכי נצרך. אבל כיוון שהשמש לא זורחת, יצר הבורא, כמו שאצלנו, בכל מקום אתם רואים אבנים ברחובות, שם יצר יהלומים. ואותו יהלום זורח, מאור של נר אחד יכול להפיץ אור. הוא מגיע לכיוון העיר והוא רואה מחזה מדהים, ניצוצות של מיליוני ניצוצות של אור. מה זה הדבר הזה? אמרנו, בוא תשמע מה אנחנו מציעים לך. הוא מגיע לעיר והוא לא מאמין למה הוא רואה. הרחובות, המדרכות, הכל מלאים ביהלומים. כל יהלום, הוא מחזיק יהלום. וואו, יהלום, אני הולך להיות מיליונר. אמרו לו, מה אתה מתלהב? מה אתה מתלהב? יש לך פה את זה כמו חול. מה השטויות? מה אתה מתלהב מיהלומים? אתה יודע מה פה אצלנו חשוב? שעווה. אם אתה תצליח לייצר שעווה, אתה תהיה מיליונר. אחרי שתייצר את השעווה, תוכל לקחת לך כמה שאתה רוצה מהאבנים האלה. מהאבנים. אמר, הגעתי למקום. אותו יהודי פשוט באמת הצליח להשתלב שם בחברה. בכל מקום יהלומים מפוזרים. אבל מה הוא הולך לעשות? שעווה. אמר, אני אייצר שעווה. אני אעשה כסף. אחרי שאני אעשה את הכסף, אני אקנה כמה שיותר אבנים, את היהלומים, אני אחזור הביתה מולטי מיליונר. התחיל לייצר שעווה. פתח לו משרד קטן, ואחר כך מפעל קטן, ולייצר שעווה, והתחיל לקנות ממנו, ולסחור, וארגזים, ומפעלים של שעווה, והוא מייצר, וכסף, והרבה כסף. אני עכשיו... שנים הוא עובד שם. שנים! בתקופה הזאת הוא שכח מה העיקר ומה התפל. יום אחד הוא הגיע, שכבר הרבה מאוד כסף יש לו, אמר לו, תשמעו, אני רוצה לחזור הביתה. הבטחתם לי, נכון? זהו. עשיתי כסף, אני הולך לחיות טוב, אני והאישה והילדים ואת כל דורי הדורות שלי. אני חוזר הביתה. הוא שכר לו כמה עגלות ומילא אותם במה? ארגזים של שעווה. מה קרה לו באותם שנים? הוא כבר שכח שהדבר הכי נצרך שם איפה שהוא הולך, זה יהלומים. כי הוא התרגל למה שנצרך כאן, זה שעווה. אז הוא הסתכל רק על השעווה. הוא כבר שכח שהשעווה, לאן שהוא הולך לחזור, לא שווה כלום. והוא ממלא את העגלות בארגזים של שעווה, של שעווה, אמר, אני רק אגיע הביתה. איזה מיליונר אני הולך להיות. והארגזים ככה עומדים ככה, אחד ליד השני, אבל לא בצורה כל כך, כל כך מסודרת. אז הוא לוקח כמה אבנים, יהלומים. והוא מסדר אותם ככה בין הארגזים, כדי שהם תעמודנה כמו שצריך.
יעמדו הארגזים כמו שצריך. אז הוא נפרד מהציבור שלו, מהתושבים שם, ארגזים של שעבה. הוא יוצא לכיוון ביתו, כמובן הם מלווים אותו בדרך חזרה, ופתאום הוא מגיע לצומת הזאת, ששם רואים פתאום את השמש זורחת. הוא אומר, עכשיו מפה אני יודע איך לחזור הביתה. כמה שעות של דהירה, כמה ימים של דהירה, לא משנה כלום, אני מיליונר. אבל השמש שמתחילה לזרוח ומתחילה להקות את ארגזי השעבה, ריח לא טוב מתחיל לעלות. שעבה זה שעבה. והוא ככה יום לפני שהוא מגיע, הוא שולח שליחים, לכו תודיעו לאשתי, לילדים שלי. זהו, חסל הצרות, חסל הבעיות. אבא חוזר הביתה, מיליונר. תקנו לכם מה שאתם רוצים, בגדים, אוכל, ריהוט, אבא חוזר מיליונר. השליח מגיע לעיר שלו שם, מכינים שם, האמא, הילדים, אבא חוזר, אבא חוזר, אנחנו עשירים, אנחנו מיליונים, מיליונרים. ואז חוזר אותו יהודי עם העגלות, כל העגלות עמוסות במה? ארגזים של שעבה. הוא מגיע, איזה קבלת פנים. אבא, איזה יופי, הגעת וחזר, חזרת הביתה, אישה, הילדים, כל השכונה, כל הסביבה. וכולם לא, הוא אומר להם, תשמעו, זהו לצרות, נגמר. אנחנו מיליונרים. מה הבאת אבא? פתחו את הארגזים, תראו. הילדים מיד שועטים על הארגז הראשון, פותחים, ריח צחנה מתחיל לעלות. חי, מה זה? השכנים מתחילים להתלונן, מה זה הריח הזה? שמה מלמעלה, מה זה הריח הזה? אשתו מקבלת שוק, מה הבאת? אמר לה, מה זאת אומרת מה הבאתי? שעבה. אני הייתי מיליונר, את יודעת כמה כסף עשיתי, בכל הכסף קניתי שעבה, את יודעת מה זה שעבה שם? אמרת לו, מה? שעבה? מה אנחנו צריכים פה שעבה? מה הבאת שעבה? שהכל מסריח, הכל הזבל. הוא פתאום מבין מה הוא עשה. הוא פתאום מבין, וואו, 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 שמה שהיה עיקר, הוא הפך לטפל. ומה שהיה הטפל, הוא הפך לעיקר. הוא התעלף במקום, הוא התעלף במקום. לאחר כמעט שעה, שעתיים שהוא ככה צנוח משנה, פתאום הוא שומע צעקה, וואו, אנחנו עשירים! מה קרה? בין הארגזים היו כמה אבנים, יהלומים, אשתו לקחה את... אומרת לו, למה לא? אנחנו עשירים, תראה, כמה הבאת מזה, כמה הבאת, אנחנו עשירים. אמר לה, מה? אמר לה, תגיד, איפה כל היה? אמר לה, לא, רק שמתי בין הארגזים. אמר לו, טיפש, יכולת להביא את כל זה? הבאת כמה בודדים? רבותיי, זה כוח שנקרא נחש. יותר מסוכן? התנין. מה הוא עושה? הוא אומר לך, האמת שקר, והשקר אמת. העיקר תפל, והתפל העיקר. מה אנחנו נגיד על אותו יהודי? איזה טיפש, אה? מה הבאת? שעבה? מה אנחנו צריכים פה שעבה בכלל? היה לך יהלומים לאסוף. אומרים חז"ל, אתם יודעים מה זה אותם אבנים שהיו שם? אותם יהלומים? אנחנו כולנו, רבותיי, נסענו למסע. יצאנו למסע. המסע הוא בין 120 שנה. ויש יהלומים מפוזרים בכל מקום. רק בא הנחש, אומר, עזוב, זה סתם אבנים, מה אתה מתלהב? היהלומים האלה, רבותיי, זה המצוות שאדם עושה. המעשים הטובים שאדם עושה. החסדים, לימוד התורה. אנחנו, אבל פה זה שעבה. אם תתעסק בשעבה, אתה תהיה מיליונר. תראו מה הנחש אומר. עזוב אותך מהאבנים האלה. שעבה, אם פה חסר שעבה, תתעסק בשעבה. ואנחנו לפעמים בזבזים את החיים שלנו על שעבה. ומה נאמר לאחר 120 שנה שנגיע הביתה? ונביא איתנו ארגזים של ארגזים של שעבה. ומדי פעם איזה יהלום קטן, איזה מצווה, איזה מעשה חסד, איזה שיעור תורה, איזה צדקה. וואו. כמה היהודי הזה חשב, איזה טיפש, יכולתי לקחת כל כך הרבה ולאסוף. והבאתי שעבה. מזה רבא ברחנה מפחד רבא, הוא רועד מהכוח הזה. כי הכוח הזה יכול לסובב לנו את כל ההסתכלות. אבל אפשר לנטרל אותו. לא, אל דאגה, אל דאגה. איזה כוח? כוח העורב. שוב, כמו שרצינו ללמוד על הצפרדיה, כמו שרצינו ללמוד על התנין, בואו נלמד על העורב. איזה מין כוח זה העורב? רבותיי, יש פסוק בתהילים שאומר כך. נותן לי בהמה לחמה,
לבני עורב אשר יקראו. לבני עורב אשר יקראו. למה דווקא דוד המלך מדבר על העורב, ולא מדבר על החתולים, על הגורים של החתולים, או על הגורים של הכלבים, או של הג'ירפה? למה דווקא הוא מזכיר לבני עורב אשר יקראו? מי? לא, קורא, לא כולם קוראים להשם? אלא רבותיי, העורב זה יצור מאוד מאוד מיוחד. העורב צבעו שחור. כשנולדים הגוזלים של העורב, הם בצבע לבן. כתוב לבני עורב, לא לבני, בלי הדגש בבית, אלא לבני, זאת אומרת הם לבנים. לבני עורב אשר יקראו. מסתכל העורב השחור על הגוזלים שלו, אומר רגע, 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 אני שחור. אשתי שחורה. ילדים לבנים, לא שלי. עוזב אותם. כל בריאה בעולם, הדבר הראשון שחשוב להם זה הגוזלים שלנו, הילדים שלנו. יש משהו אחר? אנחנו הרי כמעט חיים את כל החיים שלנו בשביל הילדים. אפילו השור, הפרה, הנמר, האריה, הלוויה. קודם כל הגוזלים, קודם כל הגורים, קודם כל הילדים. חוץ מהעורב. העורב משאיר אותם, מזניח אותם. לבנים, לא שלי, אני עוזב! והוא הולך. ואז הם קוראים להשם, נותן לבהמה לחמה לבני עורב, לאותם לבנים של העורב שקוראים להשם, תציתן לנו אוכל. והקדוש ברוך הוא נותן להם אוכל מתוך צועתם. מחיה אותם. אגב, הגוזלים האלה הופכים את צבעם במרוצת הזמן, לשחורים כמובן. אבל אומר רבא בר בר חנה, יש כוח לעורב הזה. מה זה הכוח הזה? לפעול בניגוד לאינסטינקט שלך. האינסטינקט של כל בעל חיים בעולם. קודם כל הילדים, חוץ מהעורב, אומר רבא בר בר חנה, כך מנצחים את התנין. אתה מפעיל את הכוח הזה בניגוד לאינסטינקט שלך. האינסטינקט שלך אומר, כן, תפעיל אותו נגד. אם תלמד לעשות כך, אפילו לדבר הכי חשוב לך, אתה תוכל להתגבר על התנין. ואם תתגבר על התנין, הוא לא יאכל את הצפרדיה. ואז יש בך את הכוח של צפרדיה, כוח של המסירות נפש, כוח האמת, זיהו האמת, דביקות באמת. אומר רבא בר חנה, אתם יודעים מה העורב הזה? איי, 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 אם אתה תהיה אכזרי על הדברים שאתה בעצמך רוצה. תראו, מה אנחנו רוצים? כסף, תאוות, נשים, בילויים. לפעמים, אומר רבא בר חנה, תפעיל את כוח העורב. אתה לא תרצה את זה. תגיד לעצמך, לא, זה לא הזמן, זה לא המקום, זה אסור. ניגוד לאינסטינקט שלך אומר, כך, תאכל. ואתה מפעיל נגד, אומר, זה הפעלת כוח העורב. אבל יש בעיה. אתם יודעים, למשל, אדם שמן, צריך לעשות דיאטה. אם הוא יפעיל את כוח העובר, עורב שבו, ויחליט לא לאכול יותר, הוא יכול להגיע לדרגה מאוד מאוד מסוכנת. הוא יכול להגיע אפילו לנורקסיה. אז מה צריך? נכון, אם אתה מפעיל את הדרגה הזאת של נגד האינסטינקט שלך, נגד הרצון שלך, אבל אתה חייב הוראות מרשם של רופא. אתה רוצה לעשות דיאטה? אתה רוצה לפתח את השרירים בגוף. אתה נכנס לעבוד על השרירים, להרים משקולות. אם לא יהיה לך מורה שידריך אותך, אתה עלול לפגוע אולי בדיסק שבגב, אולי, אולי בצלעות, אולי חס ושלום ינתק שריר. אתה חייב מישהו שיודע. אומר רבא בר חנה, הכוח הזה שכוח העורב, תפעיל את המאמצים נגד האינסטינקטים שלך, זה מצוין. אבל אם לא תשתמש בהוראות איך לעשות, אתה עלול ליפול. מה ההוראות? מי אלה ההוראות? אומר רבא בר בר חנה, העורב הזה הולך לשבת על אילן, הולך לשבת על עץ, ואז מסתכל ואומר, תראו כמה כוח יש לענף עץ הזה. איזו עוצמה שהוא מחזיק את העורב, שבלה את התנין, שאכל את הצפרדיה, שהיא גדולה כמו עיר של 60 בתים. מה זה העץ הזה? רבותיי, אני רוצה להגיד לכם ש... בגן עדן ברא הבורא שני עצים. ויצמח השם אלוקים מן האדמה כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת טוב ורע. שני עצים מיוחדים ברא. עץ הדעת טוב ורע זה הנחש. בא להגיד לך, תאכל, תעשה, שטויות, אף אחד לא רואה. מי ירגיש, מי ידע. תגידו, הוא משתולל איתנו היום? ועוד איך, כמה חבל. אומר רבא בר חנה, תפעיל כוח העורב. לא, זה אני לא אעשה. אפילו שאתה רוצה, אם זה לא נכון, אם זה לא אמיתי, תבדוק, לך למרשם. לאן? לך לעץ החיים, תבדוק בעץ החיים. ומה זה עץ החיים?
עץ החיים, עץ חיים היא למחזיקים בה. תורה שלנו, רבותיי, לך למרשם, תראה, מותר לי לעשות? אם מותר לך לעשות, לך על זה. גם אם אתה כל כך רוצה לעשות ואסור לך לעשות, תפעיל את כוח העורב. זה לא מוסרי, זה לא נכון, זה לא אמיתי, אסור לעשות. והאינסטינקט שלך אומר, תעשה. תפעיל את הכוח העורב. והנחש אומר לך, שטויות, נו באמת, אל תדאג. רבותיי, עץ חיים היא למחזיקים בה. אומר רבא בר בר חנה, בוא תראה איזה עוצמה יש לעץ הזה. בוא תראה כמה גדול עץ האילן. בוא תראה כמה גדולה התורה. אני רוצה להודות לכם על ההקשבה. ובעזרת השם כולנו, נפעיל את הכוחות האלה. יש בנו את זה רבותיי, הצפרדע, זיהו האמת, דבקות באמת. לך על האמת, אל תיתן שקר לנפשך. כי הנחש, התנין, בולע אותנו. ככה, בצ'יק. הוא בא למכור לך את האמת כשקר, ואת השקר כאמת. הוא בא להגיד לך שזה לא כל כך נורא. הוא בא לשכנע אותך שאתה צריך מה שאתה לא צריך, ואתה לא צריך, אבל הוא אומר לך אתה צריך. תפעיל את האינסטינקטים, נגד, את כוח הערב, תפעיל את, את המניעה שלך, אבל אתה חייב את ההוראות, אתה חייב את עץ החיים, אתה חייב את המרשם. עשה לך רב, להסתלק מן הספק. תודה רבה.